והיום אנחנו בנושא בדיחות. למשל, נתחיל בבדיחה הזאת. רכב סילוקו התהפך. היו 3 פצועים. קל, בינוני, קשה. כזה רמות, הבנתם? עכשיו הגדרות. לא. נגיד, נחתו מחבלים בארץ אמריקה, וגם נחתו חייזרים בארץ ישראל, חלקם, ושניהם מכוכב אחר. אמא של הילד אמרה לה, ילד, הגיעו מחבלים. הוא אמר לה, לא, היא אומרת לו, הגיעו מחבלים. הוא אומר לה, לא. היא אומרת לו, הגיעו מחבלים. הוא אומר לה, לא. אחרי זה, אמא אומרת לו, אז מה זה הכיסוי שיש לך על הפה והאקדח והסכין? וזהו, סיימנו, אין לי עוד מה להגיד.